שלום וברכה, ערב טוב וחודש טוב, שהקדוש ברוך הוא יהפוך את החודש הזה לששון ולשמחה, לבשורות טובות לכל עם ישראל בעזרת השם. נפתח ראשית בתודה למשה חיים שמארגן ויוזם כל השבוע. וכמובן לצלמים אדי ואוהד שמובילים את הדברים בכל העולם, לרועי שעומד מאחורי הקלעים. ובעזרת השם שנזכה באמת לחודש טוב ומבורך. פרשת השבוע, פרשת מטות. השבוע הזה שתי פרשיות מחוברות, מטות ומסעה. וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה אדוני. איש כי ידור נדר לאדוני, או ישב השבועה לאסור איסר על נפשו, לא יחל דברו. ככל היוצא מפיו יעשה. בפסוקים האלה ניתן ללמוד כדרך אגב מהו כוח הדיבור שהקדוש ברוך הוא נתן לבני אדם. בדרך כלל אנחנו מתייחסים לדיבור כאמצעי של תקשורת. בני אדם צריכים לתקשר ביניהם, משוחחים. אבל כאן התורה אומרת שהאדם יכול בכוח דיבורו לקחת חומר שמוגדר בצורה מסוימת ולתת לו הגדרה שונה לחלוטין. איש כי ידור נדר להשם, מה זה נדר ומה זה שבועה? אחר כך כתוב בו ישב השבועה לאסור איסר על נפשו. נדר כאשר האדם אוסר את החפץ עליו. למשל אדם שנודר נדר שלא יאכל בשר, או נודר נדר שלא יאכל תפוחים, הרי מאותה שעה החפץ הזה עצמו, אותו דבר שהוא נדר שלא יאכל אותו, עבורו הפך להיות כמו בשר חזיר, דבר שאסור לאכול אותו בשום אופן. אף על פי שמדובר בסך הכל בירק, בפרי מסוים, בדבר שהוא מותר, אבל הוא נדר נדר, הוא משנה את המציאות של אותו דבר עבורו, מדבר מותר לדבר אסור. מה זה שבועה? שבועה כאשר האדם מחייב את עצמו, הוא נשבע שיעשה כך וכך. נדר הוא נודר על חפץ מסוים, כלומר הנדר חל על הדבר. שבועה חלה על האדם, זה ההבדל בין נדר לבין שבועה. אם הוא נודר שהוא לא יהנה מנכסיו של אדם אחר, כועס על מישהו, נודר נדר שהוא לא יהנה מנכסיו. כל הנכסים של אותו אדם עבורו הופכים להיות דבר שאסור לו ליהנות מהם. כמו שיש איסורי הנאה, דברים שהתורה אסרה ליהנות מהם. בשר בחלב למשל, בשר שהתבשל עם חלב, לא רק שאסור לאכול אותו, אסור גם ליהנות ממנו, לתת לכלב שיוכל, או למכור אותו לגוי. בשר בחלב, יש בזה איסור הנאה שהתורה אוסרת. כשהאדם בדיבור אוסר על עצמו את נכסיו של חברו, כל הנכסים של חברו עבורו הפכו להיות באיסור גמור. זה כוח של נדר. שבועה, אדם נשבע שיעשה או שלא יעשה, בזה הוא בעצם מחייב את עצמו. אז אומרת התורה, איש כי ידור נדר להשם, או ישבע שבועה לאסור איסר על נפשו. מה פירוש המילים האלה, לאסור איסר על נפשו? כל מה שהאדם יכול לנדור או להישבע, זה רק כאשר הוא אוסר על עצמו את הדבר המותר. אבל הוא לא יכול להתיר לעצמו את הדבר האסור על ידי שבועה. למשל, אדם שנשבע שהוא יאכל ביום הכיפורים. או כעס על חברו, נשבע לו שהוא ירצח אותו. עכשיו הוא חייב לרצוח אותו, נשבעתי, מה אני יכול לעשות? צריך לקיים את השבועה. או לאכול ביום הכיפורים. ודאי שלא, זה דבר שהתורה אוסרת אותו. אז אתה לא יכול להתיר לעצמך את מה שאסור. אלא הנדר והשבועה לאסור איסר על נפשו. דבר המותר ואתה רוצה לאסור על עצמך, לא יחל דברו. ככל היוצא מפיו יעשה. לכאורה יש כאן כפילות. אם היה אומר לא יחל דברו, היה די בכך. מה פשר ההמשך הזה? ככל היוצא מפיו יעשה, הרי כל מילה בתורה מדויקת ואין בה שום ייתור. ראשית, מה פירוש המילים לא יחל דברו? יחל מלשון יחלל, יוציא לחולין. כשאתה לוקח דבר קדוש ומוציא אותו לחולין, אתה מחלל אותו, מוריד אותו מקדושתו. אומרת התורה, תדע לך שלדיבור שלך יש כוח של קדושה. לא יחל דברו, אל תחלל את הדיבור שלך. אמרת משהו, תעמוד מאחורי המילים,
כי יש עוצמה לדיבור. אז מה זה ההמשך? ככל היוצא מפיו יעשה. אומרים חכמי הקבלה שיש כאן רמז גדול, אדם שנזהר בדיבורו, לא רק בנדרים ושבועות, אומר משהו, מקיים, הבטיח לילד, גם אם הילד שכח, לפעמים מבטיחים לילד איזה עניין, תעשה כך, תקבל פרס. ילד בן 5, שכח בכלל מה הבטיחו לו. אבל אחרי שבוע אבא חוזר מהעבודה ומביא לו. מה קרה? אתה לא זוכר, הבטחתי לך. אתה עומד בדיבורך. בגמרא כתוב שיש בזה גם חינוך ילדים, שילד רואה שאף על פי שהוא שכח את מה שהבטיחו לו, ההורים כן מקיימים ומיישמים, כי הוציאו את המילה מהפה, עומדים מאחורי. זה חינוך ילדים, חינוך גדול לילד, מסר גדול לחיים לעמוד מאחורי הדיבור. אבל בכל הבטחה שאדם מבטיח לחברו, כל דבר שהוא אומר, כל דבר שהוא מתחייב ואחר כך עומד בדיבורו, נזהר שלא לחלל את הדיבור, כלומר לא מנבל את הפה, שומר על פה טהור, פה נקי, פה קדוש, אדם כזה שהוא לא מחלל דברו, הקדוש ברוך הוא אומר על האדם הזה, ככל היוצא מפיו יעשה. מה שהוא יבקש, אני אקיים את זה. למה? כי לדיבור שלו יש כוח. אז אפילו כשהוא מתפלל, התפילה שלו מתקבלת ברמה אחרת. זה בעצם היסוד שמסתתר מאחורי המשפט הידוע, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. מה זה צדיק? המילה צדיק לפעמים נתפסת כעניין מאוד גדול, מאוד גבוה. אנשים מרגישים איפה אני ואיפה צדיק, אבל במי תלוי אם תהיה צדיק או לא? תלוי בך, מה אתה עושה, איך אתה מדבר, איך אתה מנתב את עצמך. גם אם פעם עשינו שטויות, תמיד אפשר לתקן, לעשות תשובה, להתחרט על העבר ולקבל הגדרה של צדיק. כשהאדם מתקן את עצמו, מתחרט על טעויות שעשו בעבר, ומי לא עשה טעויות? כתוב בפסוק, כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אבל מתחרט על מה שהיה בעבר, מקבל על העתיד להשתנות, מיישם בפועל הנהגה חדשה, דיבורים חדשים, מרים את עצמו למקום יותר גבוה, זה נקרא בשם צדיק. בצדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. הוא מבקש, והקדוש ברוך הוא מקיים. למה? כי אם הוא לא יחל דברו, אומר הקדוש ברוך הוא, ככל היוצא מפיו, יעשה. אני מתחייב לעשות את כל מה שיוצא מפיו. מה שהאדם הזה מבקש, אני רוצה לקיים את דבריו, לכן אין כאן איתו. רבי חיים מוולוז'ין כותב שבדיבור, מלבד האווירה הנעימה שהאדם יכול ליצור סביבו, אדם ששולט בדיבורו, יכול ליצור אווירה מאוד נעימה סביבו, מרוויח שלום בית, הוא אהוב בחברה, רצוי בכל מקום שהוא מגיע, כיף לאנשים לשבת איתו, הוא עצמו חי טוב. כשהוא שולט בדיבור ונזהר מה לומר, מה לא לומר, איך לומר, ואפילו באיזו מנגינה לומר את הדברים, באיזה טון, לפעמים שניים יכולים לומר את אותם מילים, אבל יש הבדל בטון, במנגינה, והדברים מתקבלים באהבה אצל השומעים. אומר רבי חיים מוולוז'ין, מלבד העניינים הטבעיים שיש בכוח הדיבור, שעל זה נאמר מוות וחיים ביד לשון, יש לזה גם רבדים יותר פנימיים, הרבה יותר עמוקים. על פי תורת הקבלה, אם נתרגם את דברי הזוהר שמביא שם רבי חיים מוולוז'ין בנפש החיים למושגים של היום, ניתן להמשיל את הפה כאל מכשיר שיוצר קרינה, וגלי הקול שיוצאים מהפה הם כמו הקרינה שמשנה את הסביבה. יש היום מכשירי קרינה, מכוונים אותם למקומות מסוימים. באוויר אתה לא רואה כלום, אבל אתה רואה את התוצאה על החומר. הוא יכול לחרות בחומר, יש היום לייזר שיכול לפוצץ טילים. אתה לא רואה כלום באוויר, אבל יש מה שעובר, גלים מסוימים, קרינה מסוימת שעוברת דרך האוויר, והיא משנה את המציאות. נקרא את לשונו של רבי חיים מוולוז'ין בספר נפש החיים. הוא כותב כך, שער א' פרק י' ג'. וכן בעניין ההתעוררות שלמעלה על ידי בחינת הדיבור, כלומר שהאדם מדבר כאן בעולם הזה, ודיבורו יוצר שינויים והשפעות בעולמות הרוחניים שמקבילים לשלנו. כידוע בתורת הסוד, יש יקומים מקבילים. מה שהיום מדברים בפיזיקה החדשה, שיש יקומים מקבילים, בתורת הקבלה זה עניין ידוע. פעם התייחסו לזה כמדע בדיוני.
שיש יקומים מקבילים, כאילו שאתה נמצא כאן ויש לך כפילים במקומות אחרים, זה עשו מזה סרטים בדיוניים לחלוטין. אז נכון שזה לא ברמה הזו שאתה יושב כאן ויש לך כפילים עם גוף כמו שאתה, אבל בתורת הסוד, במקביל ליקום החומרי שלנו, כמו גלדים של בצל, יש יקומים רוחניים, עולם האצילות, בריאה, יצירה, עשייה, אנחנו נמצאים בתחתית עולם העשייה, ונשמת האדם שורשה בכל העולמות האלה. כלומר, כשם שאנחנו נמצאים כאן, יש לנו מקביל רוחני בעולמות העליונים, רק מה שמחדשים חכמי תורת הקבלה, שכל פעולה שאנחנו עושים עם הגוף שלנו כאן, כל המקבילים, או נקרא לזה הכפילים הרוחניים שלנו, שהם בעצם חלק מהנשמה שנמצאים בעולמות הגבוהים יותר, הם פועלים בהתאם למעשים שלנו, כי הגוף הוא המכשיר שבונה את הכל, ועל ידי כך ישנן תוצאות של בנייה או חלילה של הרס בהתאם למעשים של האדם. רק יש כאלה שמבינים שוודאי אם אני עושה מעשה טוב, מעשה רע, יש לזה השלכות. אבל דיבור, דיבור זה נשמע שום דבר, דיברתי. נקרא את דבריו. וכן בעניין ההתעוררות של למעלה, על ידי בחינת הדיבור, כלומר על ידי כוח הדיבור, מה קורה בעולמות הרוחניים, אומר עמוס הנביא בפרק ד' כי הנה יוצר הרים ובורר רוח. זה נאמר אל הקדוש ברוך הוא, שהוא יוצר הרים, הר זה חומר, ובורר רוח, ומגיד לאדם מה שיחו. כך נאמר בפסוק שקדוש ברוך הוא מגיד לאדם מה שיחו. מלשון שיחה, מלשון דיבור, מה פירוש המילים? הזהיר כאן את האדם, מחמת היותו אתה בזה העולם השפל, אינו רואה ומשיג הבניין או ההריסה חס ושלום, הנעשה למעלה בעולמות מכל דיבור ודיבור שלו, ויכול להעלות על דעתו חס ושלום לומר, במן עכשיו דיבור ושיחה קלה, שתפעל שום פעולה ועניין בעולם, אבל ידע נאמנה, שכל דיבור ושיחה קלה שלו, לכל אשר יבטא בשפתיו, כלומר השפתיים זזות, מוציאות, מביעות מילים, לא יתעביד, זה לא נאבד, ואינו הולך לבטלה חס ושלום. וכן מבואר במקומות רבים בתיקונים, כוונה לתיקוני הזוהר, שמכל דיבור וקול והבל, הבל הכוונה לגלי הקול, העדים האלה שיוצאים מהפה, דאורייתא, של דברי תורה שהאדם מדבר, או דצלותה, או של תפילה שהאדם מתפלל, נבראים כמה מלאכים קדושים, ובהפך, בדיבור אשר לא טוב חס ושלום, וכולי, פה הוא מתאר את ההרס שנעשה, וזהו שאמר, הוא מגיד לאדם מה שיחו, אחרי שאדם בא לעולם האמת, אחרי 120 בא לעולם הבא, הקדוש ברוך הוא מגלה לו את הסוד, מה הדיבור שלו פעל בעולמות הרוחניים. רוצה לומר, שבעת עמוד האדם לתת דין וחשבון לפניו יתברך, אחרי 120 כל אדם מגיע לעולם האמת, מגיד לו הסוד, הקדוש ברוך הוא מגלה לו את הסוד, רזה דמילתה, ומה גרם שיחו למעלה בעולמות העליונים. למה הדבר דומה? נתאר לעצמנו אדם שמכניסים אותו לחדר שכולו עם נורות וכפתורים וכדומה, בראש מגדל גבוה יש איזה חדר, וליד כל כפתור יש הוראות, מה הכפתור הזה אמור לעשות, הנחיות של היצרן, והוא במקום לקרוא את ההוראות מתחיל ללחוץ על מה שבא לו, משחק, רואה נורות נדלקות ושמח בכל החגיגה שיש שם. כשסיים, פותחים דלת, מוציאים אותו למרפסת, הוא רואה שהמרפסת בראש המגדל, בעצם משם נשקפות ערים שלמות, כפרים שלמים, יערות, אגמים, ומראים לו, הכל שם היה עם טילים, עם רובוטים, עם מכונות, עם מפעלים, ומראים לו באיזה כפתורים הוא בנה ורומם ועשה, ובאיזה כפתורים הוא ירה טילים ושבר והרס. הוא אומר, אני בסך הכל שיחקתי עם נורות. שם בחדר שיחקת עם נורות, אבל תראה את התוצאה כאן, אתה עכשיו רואה את הכל. מגלים לו את הסוד לאחר מכן. זה מה שאומר רבי חיים מוולוז'ין, שכוח הדיבור של האדם הוא כוח אדיר שיוצר מציאות גם בעולמות העליונים. זה בעצם הסוד שמה שכתוב בפרשה שלנו, בהמשך הפרשה, שכאשר משה רבנו שלח את עם ישראל להילחם במדיין, שם רואים שלעם ישראל היה צבא, כך בזמן משה, כך בזמן דוד, יש כאלה חושבים, כאילו שמי ששומר תורה ומצוות הוא נגד הצבא. חס ושלום. גדולי התורה, גדולי הדור אומרים שלא צריך צבא, עם ישראל תמיד היה לו צבא ותמיד צריך שיהיה צבא. למשה, לדוד, לשאר מלכי ישראל, הצדיקים, היה צבא. אבל בתורה שלנו כתוב איך הצבא צריך להיראות מנקודת מבט יהודית.
כתוב שכשמשה שלח לקרב להילחם במדיין על כל הסיפור שהכשילו אותם שהיה לפני כן, הוא שלח 1,000 למטה. כלומר, מכל שבט ושבט שלח 1,000 לחזית, לקרב, 1,000 ישבו כנגדם ועסקו בתורה. במבט ראשון זה נראה מוזר. בקרב, מה אתה צריך לומדי תורה? לך תילחם. יש לך חיילים נוספים, תוציא אותם לחזית, תצליח יותר. אבל בעם ישראל יודעים שהדיבור יוצר מציאות. וכשאלה יוצאים לקרב ויש להם בעורף את 1,000 שלומדים תורה, יש עליהם כיפת ברזל רוחנית שמגנה ושומרת עליהם. לכן כשגדולי ישראל מחזקים את עולם הישיבות, זה לא בגלל שהם מזלזלים בחיילים או מזלזלים בצבא כמו שיש כאלה שחושבים. אדרבה, הם עצמם תמיד מכריזים, בחור שלא יושב ולומד שילך להתגייס. אמנם שיתגייס, יש גדודים דתיים של צריך שיהיה לו תפילות, צריך שיהיה לו שיעורי תורה, שלא יהיה לו ניסיונות. הצבא של משה רבנו היה צבא קדוש, הצבא של דוד המלך היה צבא קדוש, בלי השטויות שיש לצערנו לא פעם בצבא הרגיל. אבל מי שלא לומד תורה, שילך לגדודים ששומרי תורה ומצוות, אבל צריך להתגייס. איך אמר משה רבנו, נקרא את זה בהמשך הפרשה, כשבאו בני גד ובני ראובן, אמרו לו, אנחנו רוצים להישאר בעבר הירדן, כי יש פה ארץ מקנה, ולנו יש הרבה מקנה. כלומר, האדמה מלאה במדשאות, ויש פה מראה טוב לצון, ולנו יש מקנה. תן לנו להישאר כאן, ולא נעבור את הירדן לארץ ישראל. משה רבנו נוזף בהם, צועק עליהם. הוא אומר להם, האחיכם יצאו למלחמה ואתם תשבו פה? אחר כך הם אמרו לו, אנחנו מתכוונים שאנחנו נצא חלוצים, לא התכוונו שאנחנו ניתן להם. אבל אין מצב כזה שאחיכם יצאו למלחמה ואתם תשבו פה. אדרבה, התורה מחנכת את האדם להיות רגיש לזולת בכל עניין, בוודאי גם בעניין של צבא. אבל בעם ישראל ידוע, כנגד כל חייל שיוצא לקרב, צריך שיהיה אחד שיושב ועוסק בתורה, נותן עליו את השמירה. במלחמות האחרונות הייתה יוזמה מאוד מבורכת, שאנשים שלחו לאתר מסוים את שמות החיילים, הילדים, בני דודים, מי שמכירים, חברים, וכל בחור ישיבה קיבל שם שהוא מכוון את התורה שלו עבור השם הזה. יוזמה יפה, אבל אפילו בלי זה, עצם זה שלומדים תורה, נותנים שמירה והגנה לעם ישראל. כוח הדיבור הוא כוח חזק, הוא כוח שמשנה ומשפיע. בגמרא גם כתוב שלכן לא יפתח אדם פיו לשטן. בגלל שלדיבור יש כוח להשפיע על המציאות, אסור לאדם לפתוח פיו לשטן ולדבר דברים לא טובים על עצמו, גם אם הוא מתכוון בצחוק או בבדיחה או מתוך ענווה. למשל, יש כאן בגמרא במסכת ברכות בדף י' ט', הגמרא מדברת על אדם אבל. אז אומר צידוק הדין, יש כאן דעה של נוסח איך לומר צידוק הדין, והגמרא אומרת שלא לעשות דבר כזה, שמי שאמר לדבר בצורה כזו טעה. נראה את דברי הגמרא. הוא עומד, הוא הכוונה לאבל, עומד ומצדיק עליו את הדין ואומר, ריבון העולמים, הרבה חטאתי לפניך ולא נפרעת ממני אחד מיני 1,000. אומר, עשיתי הרבה עוונות ואפילו 1 מ-1,000 הוא לא נענש. יהי רצון מלפניך השם אלוקנו שתגדור פרצותינו ופרצות כל עמך בית ישראל ברחמים. כך יש דעה שזה הנוסח של צידוק הדין. אמר אביי, לא מבעלה לייניש לממר אחי. הוא אומר שזה לא נכון. לא טוב שאדם ידבר בצורה כזו. דאמר רבי שמעון בן לקיש, וכן תנא דרבי יוסי, לעולם אל יפתח אדם פיו לשטן. אסור לאדם להגיד, עשיתי הרבה עוונות ולא נענשתי מספיק כמו שמגיע לי. אתה פותח פה לשטן, אתה כאילו מזמין אותו שהוא יבוא. צריך להיזהר בזה. הזוהר גם אומר שצריך להיזהר כל אדם, אפילו בשעת כעס, שלא להוציא חלילה דיבורי כללה, ודאי על בני משפחתו צריך להיזהר עוד יותר. יש לפעמים הורים חסרי דעת, ממש טיפשים, כועסים על הילדים, מקללים אותם. והם לא מבינים איזה אסון הם גורמים לעצמם בכללה הזו. אומר הזוהר, על כל אדם יש שמירה והגנה מהקדוש ברוך הוא. שמירה והגנה טבעיים, שהקדוש ברוך הוא נותן לו מערך של הגנה. כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. אפילו על צמחים כתוב שכל צמח יש מלאך ממונה עליו כדי שיגדל ויתפתח כראוי.
אפילו על צמחים. קל וחומר אדם, נזר הבריאה, לכל אחד ואחת מאיתנו יש מלאך ממונה שתפקידו לשמור על האדם הזה ולהגן עליו, בלי קשר למצוות שהוא עושה. אם הוא עושה מצוות, אז מרוויח עוד מלאכים, כמו שהמשנה אומרת באבות, שכל העושה מעשה טוב, קונה לו פרקליט אחד, עוד מלאך שנברא, זה כי מלאכה ויצווה לך שמוכה בכל דרכיך. אז יש לאדם שמירה שהקדוש ברוך הוא נותן לו. אבל אם חס ושלום ההורים מקללים את ילדיהם, בדיבורם הם פורצים את כיפת הברזל הזו. הם כאילו מאפשרים לכל הקלקולים שבחוץ לבוא ולהזיק לבני המשפחה. לכן הזוהר תוקף מאוד, בספר הזוהר תוקף מאוד את אותם הורים טיפשים שבשעת כעס מקללים את בני המשפחה. זו כללה יותר גרועה מאשר אנשים אחרים שמקללים. מזיקה יותר, כי בעצם הם מופקדים על השמירה ועל ההגנה, וכשהם מקללים, הם פותחים את זה. לכן יש באתרת נדרים שאומרים לפני ראש השנה, לפני יום הכיפורים, בדרך כלל עושים אתרת נדרים, בתוך האתרה מזכירים גם אתרת כללות, שאם האדם הזה יתקלל חלילה, על ידי התרה, כמו שאפשר להתיר נדר, אפשר גם לבטל את אותה כללה, לבטל את אותו עניין. גם כתוב בגמרא, ברית קרותה לשפתיים. הקדוש ברוך הוא נתן כוח לשפתיים שייצרו מציאות. תפילה, כשהאדם מתפלל, הוא מתחבר לאור האלוקים, מתחבר לבורא עולם, ועל ידי דיבור משנה את המציאות. לפעמים מספיק כמה תפילות, לפעמים צריך הרבה תפילות, אבל כל תפילה פועלת ועושה ומקדמת את האדם ליעד. פה כדאי לעצור רגע ולהסביר מה מסתתר מאחורי הדברים. איך ייתכן שדיבור שלנו יוצר מציאות לטובה או חלילה לרעה? שכוח הדיבור, הפה ממש כמו מכשיר שמייצר קרינה, צריך לדעת להשתמש בו לטובה. מה הסבר בעומק? הרי זה בסך הכל דיבור. התשובה נמצאת בפסוק, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. מה פירוש המילה בצלם? בדמות. האדם נברא בדמות האלוקים שברא אותו. מה זה בדמות? הרי הקדוש ברוך הוא אינו גוף ואין לו דמות הגוף. לא כמו שהנוצרים חושבים שיש לו גוף ונולד לו ילד מאישה. זה הבל. מי שמבין קצת מה זה אלוקים, איך אפשר לדבר בצורה כזו? הנוצרים היו נבוכים בשאלה שהביכו אותם לאחר מות האדם שהכריז על עצמו שהוא משיח. הרי ישו, הוא הכריז על עצמו שהוא משיח. יש הרבה בהיסטוריה, חשבו שהם משיחים. היה שבתאי צבי שחשב שהוא משיח. יש ספר שלם, משיחי השקר ומתנגדיהם, זה שם הספר. אפשר לראות שם פרקים שלמים, רשימות על משיחי שקר שיצא מהם הרבה צרות לעם ישראל. רק הקשה שבכולם היה ישו, שממנו נולדה הנצרות וכמה יהודים נטבחו על ידי הנוצרים. הרמב״ם כותב שבעובדה הזו לבדה די כדי להוריד את כל הנצרות ולדעת שזה לא אמת. כתוב שהמשיח עתיד לגאול את ישראל ולקבץ את נדחיהם ולגרום עליהם שמירה שאף אדם בעולם לא יפגע בהם. ועל ידי ישו מה יצא? תראה כמה מישראל נהרגו במהלך ההיסטוריה על ידו. זה נקרא משיח שבגללו נהרגו כל כך הרבה יהודים. על כל פנים, מה? נכון, בהיסטוריה יותר מהמוסלמים, עם ישראל נטבח על ידי נוצרים, כך עכשיו זו הגלות החמישית והאחרונה. כך כותב מהרחו, שלאחר שנסיים לראות שהנוצרים כבר לא טובחים יותר יהודים, הוא היה בזמן האינקוויזיציה, לפני 500 שנה, רבי חיים ויטל, אבל על פי מזמור תהילים, לולי השם שהיה לנו וכו', הוא כותב שם שיש כאן נבואה, שאחרי שנסיים עם הנוצרים, שהכנסייה הנוצרית תפסיק להרוג יהודים, המוסלמים הם שיתבחו בעם ישראל, זו גלות ישמעאל, הגלות האחרונה, ומיד אחריה יבוא משיח. כך כותב מהרחו, כלומר כל זמן שלא ראינו את האסלאם טובח בעם ישראל, עדיין לא הגענו לתחנה הסופית. היום שרואים שהם שטובחים והכנסייה נרגעה, זה הגענו, זה כואב מצד אחד, מצד שני לפחות מבינים, הגענו לתחנה הסופית שמיד אחריה אמור לבוא משיח. וגר זאב עם כבש, כן, לדעת הרמב״ם, וגר זאב עם כבש, זה משל לישראל ואומות העולם. יש שפרשו שהדברים כפשוטם, שכשיבוא משיח,
בעלי חיים יפסיקו לטרוף אחד את השני. כשאנחנו נתקן את עצמנו, בני אדם יפסיקו להזיק ולהציק, גם בעלי חיים יפסיקו להרוג אחד את השני, וגר זאב עם כבש ונמר עם גדי ירבץ, ואריה כבקר יאכל תבן. כך כתוב בפסוק. הרבה בערו את הדברים כפשוטה. אבל לדעת הרמב״ם זה משל לישראל ואומות העולם. הרמב״ם אומר שהבעלי חיים ימשיכו לטרוף. רק הזאב זה אומות העולם, והכבש זה עם ישראל, וגר זאב עם כבש. אגב, סיפר לי אדם שחזר מאנגליה, היה במלון, ראה בעיתון פרסום, אצלנו בגן החיות בלונדון המשיח כבר בא. אתם יכולים לראות כבשה מסתובבת בכלוב של האריות. אז הוא מהסקרנות, קנה כרטיס, הלך לראות, זה רציני, מתקרב, רואה המון אנשים סביב הכלוב של האריות, ויש שם שלטים ענקיים עם הפסוקים, ואריה כבקר יאכל תבן, גר זאב עם כבש, וכולם מצלמים. התקרב, רואה באמת, האריות רובצים וכבשה מסתובבת ביניהם. שאלתי אותו, נו באמת, איך עושים את זה? הוא אומר, כל יום הם מחליפים כבשה. העיקר עשו... על כל פנים נחזור לעניין. האדם נברא בצלם אלוקים. אמרנו אצל הנוצרים, מאיפה יצא להם הבדיחה הזאת שאדם, אישה, כביכול הייתה עם אלוקים ונולד ישו, כי הוא נולד מאישה רווקה. וכשהתלמידים של אותו האיש הלכו להפיץ את הנצרות בין עובדי האלילים, אז הם שאלו אותם, איך אתם מאמינים במשיח שנולד מאישה רווקה? זה נראה קצת מוזר. משיח צריך להיוולד בצורה נורמלית, מזוג נשוי. בתחילה היו נבוכים. בסופו של דבר, כדי להיחלץ מהמבוכה, הם לקחו סיפור שהיה נפוץ בין העובדי אלילים. הרי אצל העובדי אלילים שמאמינים בפסלים, יש להם המון סיפורים במיתולוגיה היוונית, הרומאית, על אלילים שונים, שזה היה אמהי וילדת את זאת וילדו ככה, כל מיני. אז כדי לצאת בשלום, מכרו לעובדי אלילים את העניין הזה, שהיא אמנם לא הייתה נשואה, אבל היא הרתה מרוח הקודש, הרתה מאלוקים, כדי להיחלץ מהאי נעימות. אבל הם לא שמו לב שבכך הם הפכו את הנצרות לעבודה זרה. האסלאם למשל, הוא לא מוגדר עבודה זרה. אין דין של יארג ועל יעבור. הם מאמינים באל אחד, רק יש להם טעות בעניין של נביא. הם חושבים על אדם מסוים שהוא נביא, שהיהדות יודעת שהוא לא היה נביא. תקופת הנביאים הסתיימה על ידי חגי, זכריה ומלאכי. אלה שלושת הנביאים האחרונים. אחר כך לא היו יותר נביאים. נביא זה שומע את אלוקים מדבר איתו. לאחר חגי, זכריה ומלאכי לא היו יותר נביאים. ודאי לא לפני 1500 שנה, כשנולד מייסד האסלאם. אז ביהדות לא מתייחסים לאסלאם כאל עבודה זרה, כי הם מאמינים באל אחד, אז יש להם איזה טעות אחת. אבל הנצרות שטענה שהאביו של ישו זה אלוהים, בעצם הם הפכו אותו לסוג של אל, של עבודה זרה. ממילא הם הפכו את הנצרות לעבודה זרה. לכן על פי ההלכה אסור להיכנס לכנסייה. כמו שאסור להיכנס לבית עבודה זרה, אסור להיכנס לכנסייה, כי זה מקום של פולחן של עבודה זרה. מסגד מעיקר הדין מותר, לא שרצוי ללכת, אבל זה לא... גם השאלה אם יצא משם אחרי שייכנס. אבל הנצרות היא עבודה זרה. שהדין הוא... בעבודה זרה יש לנו דין, יארג ואל יעבור. לא רק אצל הקתולים שיש להם ממש פסלים ודמויות, גם אצל הפרוטסטנטים, הרי היה מרטין לותר שעשה רפורמה בנצרות והקים את הפרוטסטנטים, גם שם הם מאמינים, אין פסלים, אבל מצד שני, כן, לכן אמרתי, לא רק אצל הקתולים שיש פסלים, גם אצל הפרוטסטנטים הם עבודה זרה כי הם מאמינים בו, שהוא נולד מרוח הקודש, נולד מאלוהים, אז זה הפך את זה לעבודה זרה. על כל פנים, ביהדות ידוע שהקדוש ברוך הוא אינו גוף, ואין לו דמות הגוף. מלוא כל הארץ כבודו. על דרך המשל הרחוק, מה זה מלוא כל הארץ כבודו? אדם שיקח ספוג רחצה קטן וישליך אותו לאוקיינוס מים אינסופי.
קשה לדמיון לדמיין אוקיינוס אינסופי של מים, אבל נניח. ואתה לוקח ספוג רחצה קטן משליך, מה קורה לספוג הזה? הוא מיד מתמלא במים, שוקע, מוקף כולו באינסוף של מים, והוא כלום ביחס למים. כל הבריאה ביחס לבורא, זה על דרך המשל הרחוק, רק לסבר את האוזן, זה כמו הספוג ביחס לאוקיינוס האינסופי. לכן הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו. אנחנו כבני אדם שעשויים מחומר, מי שיושב כאן הוא לא נמצא עכשיו בבית, ומי שבבית הוא לא נמצא כאן. אבל הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, מלוא כל הארץ כבודו. לכן הוא אומר למשה, בוא אל פרעו כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו. כשבני אדם מדברים, אם אני אומר לך, לך לראש הממשלה, אז אני אומר לך, לך, אני לא אומר לך בוא לראש הממשלה, נכון? אני מדבר איתך כאן, לך לשם, בוא זה בוא אליי. כאן מה הוא אומר לו? בוא אל פרעו. מה זה בוא? כי אני נמצא גם שם. כשאתה בא לשם, אני פה ואני שם. אז הוא יכול להשתמש במילה בוא, אף על פי שהוא אומר לו בעצם לך. כן, נכון. נמצא שהקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף. שואל הרמב״ם במורה נבוכים, אם כך, אז מה זה שכתוב שהאדם נברא בצלם אלוהים עשה את האדם? הרי אם אתה אומר בצלם, פירושו בדמות, דומה לאלוקים, אבל הקדוש ברוך הוא אין לו צורה של אדם. משיב הרמב״ם, המילה דומה או בדמות היא לאו דווקא במה שנוגע לחלק החומרי. למשל, דוד המלך כשהיה נרדף והיה בורח במדברות, אז הוא כותב בתהילים, דמיתי לקעת מדבר, הייתי כחוס חורבות. קעת מדבר זה אוף שנודד הרבה במדבר. אז אומר דוד, מרוב שאני נרדף, אני כבר דומה לאוף הזה. דמיתי לקעת מדבר, הייתי כחוס חורבות. יש אוף שנקרא כוס שמיילל בחורבות. הוא אומר, המצב שלי לא טוב. וכי יעלה על הדעת, כשהוא אומר, אני דומה לקעת מדבר, הכוונה שצמחו לו כנפיים, מקור, אני דומה לאוף, ודאי הוא לא מתכוון, אני דומה לו פיזית, אלא אני דומה לאוף במצב הזה של הנדודים. כך אומר הרמב״ם, כשכתוב שאלוקים אומר שהאדם יהיה בצלם אלוקים, דומה לאלוקים, לא בגוף, לא בחיצוניות הפיזית, אלא בעוצמה וביכולת. כמו שאלוקים ברא את העולם והוא יכול להרוס את העולם, גם האדם יכול לבנות את העולם ויכול להרוס את העולם. האדם הוא נזר הבריאה, אין עוד יצור כזה בעולם. זה שדרווין חושב שהסבא שלנו היה קוף, זו טעות גדולה. שמזה גם יצא כל הרעיון של היטלר להרוג בני אדם, ואמר שהמצפון זו המצאה יהודית, כך כותב היטלר. כי מבחינתו, הוא הרי ימין באבולוציה של דרווין. היטלר היה חסיד גדול של דרווין. והוא טען, כמו שבג'ונגל אריה טורף זברה, ואין מצפון ואין כאב, ומי שחזק ומתאים הוא זה ששורד, גם אצל בני אדם, מה זה מצפון? הוא טען זו המצאה יהודית. אז הוא הרג את כל בעלי הפיגור, אפילו גרמנים. הוא הרג אותם, אמר צריך לנקות את העולם מכל המיותרים האלה. את כל החלשים, את כל המסכנים, ולדעתו היהודים מיותרים בעולם. כי אין מושג של מצפון, זה ג'ונגל, ומי שחזק, מי שמתאים הוא זה ששורד, השאר לא. אומר הקדוש ברוך הוא, האדם הוא נזר הבריאה, ואני אברה אותו כשהוא דומה לי. כמו שאני יכול לשלוט בעולם, גם הוא יוכל לשלוט בעולם. אולי נשאיר את ההערות לסוף, כי אחר כך בעריכה מהירים לי שזה קוטע להם את הרצף של העריכה. אז האדם קיבל כוחות, אין עוד בעלי חיים בעולם שיש להם יכולת כזו. כבשה למשל, מה היא יכולה לעשות? היא לא יכולה להרוס את העולם או לבנות את העולם, היא יכולה לאכול קצת עשב וזהו. כך כל בעלי החיים. האדם הוא היחיד שהוא שולט בכל העולם, יכול לבנות ויכול להרוס, אומר הרמב״ם במורה נבוכים, זה הפירוש בצלם אלוקים עשה את האדם. המקובלים מעמיקים בעניין הזה עוד יותר. הרמב״ם כידוע לא עסק בתורת הקבלה. יש אומרים שבסוף ימיו הוא כתב מכתב שהוא רק עכשיו נחשף לתורת הקבלה ומצטער שלא למד לפני כן, אבל הרמב״ם לא עסק בקבלה. חכמי הקבלה מציינים שהעומק של הבצלם אלוקים עשה את האדם, פירושו של דבר, שכמו שאלוקים
ברא את העולם בדיבור, גם האדם יכול לשנות את המציאות בדיבור. כלומר, לא רק עניין של שליטה פיזית שיש לבני אדם בעולם, בזה האדם דומה לאלוקים. איך אלוקים ברא את העולם? ראשית, עלה ברצונו לברוא את העולם. אחר כך הוא דיבר, ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור. בעשרה מאמרות נברא העולם. גם אצלנו, שאנחנו נבראנו בצלם אלוקים, כמו שבתחילה עלה ברצונו אצלנו, כשמבצעים משהו, קודם כל זה עולה במחשבה. כשמדברים על בורא עולם, לא מדברים על מוח ועל מחשבה שהיא דומה למה שקורה אצלנו. הוא אלוקים. המקובלים משתמשים במילים, עלה ברצונו הפשוט לברוא ולהאציל וכו'. אצלנו, כשאנחנו כמו נמשל, או אולי יותר נכון לומר משל למציאות האלוקית, אצלנו יש קודם כל מה שעולה במחשבה, ולאחר מכן האדם יכול לדבר. אבל כמו שאלוקים ברא את העולם בדיבור, גם האדם יכול על ידי הדיבור לשנות את המציאות. זו גם הסיבה שעל ידי תפילה האדם נקשר לאלוקים. כשיש לך חבר טוב, אתה לוחץ יד, נותן חיבוק, אז אתה מראה שאנחנו בקרבה. איך האדם מתחבר לאלוקים? על ידי דיבור. כוח התפילה זה כוח שמחבר את האדם לאלוקים, ועל ידי כך האדם יכול להוריד שפע גדול לעולם. זה ברובד היותר עמוק של תפילה, לימוד תורה, חסד מהצד החיובי. לפעמים האדם בדיבור יכול להציל חיי אדם. אתה נותן את העידוד, נותן את התמיכה. אתה יכול לתת את המילה הטובה במקום. צריך לפעמים להיות יצירתי, לדעת גם מה לומר, איך לומר. אבל אתה רואה אדם שבור, אדם רצוץ. לא חייב להיות אדם זר. לפעמים מדובר באשתך, לפעמים מדובר בבעלך, לפעמים מדובר בשכנה שלך, שאת יכולה לתת לך חיזוקים. סיפר בחור, הוא הגיע לגיל 25, כבר כמה שנים מחפש, רוצה כבר להתחתן, ולא הולך, מה לעשות? אחיו היותר גדול, סליחה, אחיו היותר צעיר, אחיו היותר צעיר, בן 21, הודיע על חתונה והתחתן. הבחור הזה היה מאוד כאוב, כי הוא כל כך מחפש, ואחיו רק התחיל לחפש, כבר נשוי והתקדם הלאה. היה מאוד כאוב. ניגש לאדמור הפני מנחם מגור. אני עוד זוכר אותו קצת, נפטר לפני שנים. נכנס אליו עם פנים נפולות ואמר לו, כבוד הרב, אני כל הזמן בוכה, מרטיב את הכרית, כואב לי, אחי יותר צעיר ממני בכמה שנים ואני עדיין לא. הרב אמר לו, אספר לך מה קרה אתמול. אתמול נסעתי ברכב לאדמו"רים, יש בדרך כלל רכב מפואר, יקר מאוד. אמר לו, אתמול נסעתי ברכב המפואר הזה, באתי מבני ברק לירושלים. בדרך היה פקק, והתעכבנו הרבה זמן, שעה, שעה וחצי, שעתיים. פתאום בא אופנוע, עבר בין המכוניות, עקף את כולם, אני רואה אותו ברקע. אז תגיד לי אתה, אני צריך להרגיש קנאה, חבל שאין לי אופנוע, אני מוכן להחליף את האוטו שלי באופנוע? נכון, אופנוע עוקף, אבל יש רכב מכובד. מי שמכובד ממתין בתור. אתה בחור מכובד, אתה ממתין בתור. הבחור הזה סיפר שהמילים האלה שנאמרו בחיוך כזה, הפיחו בו רוח חיים, חזר לעצמו. אני בחור מכובד, ממתין בתור. אחי כנראה אופנוע, הוא אף מהר עובר בין כולם, עוקף את כולם. לפעמים צריך להיות יצירתי גם מה לומר ואיך לומר, ואתה מכניס רוח חיים באדם, מכניס לו מצב רוח, נותן לו כיוון חשיבה. זה כוח הדיבור שעל זה אמרו חכמים, ולבן שיניים מחלב. גדול המלבין שיניו לחברו יותר ממשקהו חלב. אתה מחייך אליו, נותן לו מילה טובה, הכנסת בו חיות. ומצד שני, כמה צריך להיזהר מדיבורים שליליים. היום לפעמים יש כאלה מספרים לחברים איזה בדיחה שקראו או שמעו, בדיחה לא נקייה. ולא יודעים שזה ניבול פה, אסור להוציא מהפה בדיחה שהיא לא נקייה, גם אם זה מצחיק את האחרים ועשית להם מצב רוח שנראה כאילו טוב. או ללעוג לאדם, לבזות אדם, להשפיל, בפרט בזוגיות, כמה חשוב שבין בני זוג, יש אנשים שבעולם
הם מאוד מתורבתים, מאוד בעלי דרך ארץ. אבל בתוך הבית, כל מה שנמצא שם בפנים, שעדיין לא הספיקו לנקות כמו שצריך, הכל מתפרץ החוצה. וזה צריך הרבה להיזהר. החז"ל אומרים, בעוון ניבול פה, בחורי שונאיהם של ישראל מתים. אדם שמנבל את פיו, מוציא מהפה מילים לא נקיות, הוא פוגע בבחורי ישראל. שם כתוב בחורי שונאיהם של ישראל, זה בלשון סגי נהור, בלשון הפוכה. כלומר, כשרואים צעירים שנהרגים בצוק איתן, כמה חיילים נהרגו? 67 חיילים לפני שנה בימים האלה, נהרגו 67 חיילים, כל המדינה עוברת לסדר היום, אבל המשפחות שלהם, זה, מי יכול לשכוח דבר כזה? ומי יודע מה גרם? אנחנו לא בשמיים כדי לדעת חשבונות שמיים. אבל יש דברים שחז"ל גילו לנו מה קשור למה, וכמה צריך לשמור, להיזהר על פה נקי. לפעמים אנשים אומרים, תשמע, זה לא בשליטה, מה אני יכול לעשות? אני לא שולט בעצמי. זה נכון שמי שמורגל במסלול מסוים, לא קל לו לשלוט בעצמו. אבל ראינו כבר בפרשת בלק, דיברנו על ההגדרה של מלך. מה זה מלך? מוח, לב, כבד. אדם שהשכל שולט על הרגש, ושניהם יחד שולטים על הכבד, שזה מקום התאוות. ביהדות ידוע שאדם שולט, נדרש לשלוט, לא רק במעשים ובדיבור, אלא אפילו במחשבה. גם במחשבות האדם יכול לשלוט. הגיע פעם אברך למגיד ממזריץ'. המגיד ממזריץ' היה ענק בתורה, בקי בסוד האותיות, יש לו ספרים, מדהים לראות את הגאונות שלו, ספרים שהוא חיבר על סוד האותיות שבהם נברא העולם. היה מקובל גדול, צדיק גדול. בא אליו אברך אחד, אמר לו, כבוד הרב, מה לעשות עם מחשבות רעות? עולות לי מחשבות לא טובות בראש, ואני לא מצליח להסתדר עם זה. איך אני מצליח לסלק את המחשבות הלא טובות מהראש? אמר לו הרב, לך לעיירה קוזמיר, הייתה שם איזו עיירה אחת, נמצא שם צדיק, הרב מקוזמיר, לך אליו, תשאל אותו את השאלה הזו, שם אתה תקבל תשובה שתניח את דעתך. הוא מיד, יש לו עגלה עם סוס, עלה, בו ביום, נסע לשם, עיירה לא רחוקה, הגיע בעשר בלילה. הרב הזה היה מפורסם כבעל רוח הקודש, אדם צדיק, ירא שמיים, טהור וקדוש. הסתכל מהחלון, יש וילונות, אבל ראה שיש אור. עשר בלילה אפשר לדפוק, היה כל כך להוט לקבל תשובה. דפק בדלת, אין קול ואין עונה, אף אחד לא פותח. מטה אוזן, שומע פסיעות, אנשים נמצאים בפנים, לא רק שהאור דולק, הוא שומע, יש בפנים אנשים. נוקש או דופק, אין קול ואין עונה. טוב, מה יעשה? לא רוצים לפתוח, הלך לאן באכסניה, צריך להתאפק עד הבוקר. בבוקר התפלל, אכל ארוחת בוקר, סליחה, הגיע שוב לביתו של הרב, דפיקה קלה, מיד הרב פתח לו את הדלת. כשנכנס, הוא אומר לרב, כבוד הרב, אני אתמול בערב באתי לכאן, ככה משיח לפי תומו. דפקתי, אבל אף אחד לא פתח, היה אור, אני מתנצל אם הפרעתי. אמר לו הרב, לא, שמענו. היינו כאן בבית. אבל אתה יודע למה לא פתחתי לך את הדלת? רציתי שתראה שאני בעל הבית, על הבית שלי, להחליט מי ייכנס ומי לא. גם אתה בעל הבית על המחשבות שלך, ואתה צריך להחליט מי ייכנס למוח שלך ואיזו מחשבה לא תיכנס למוח. לכן לא פתחתי לך את הדלת. עכשיו לך הביתה. שלח אותך. הוא היה בהלם, בלי שישאל, ככה רב כבר קרא אותו. אבל זה מוסר, כמה אדם יכול לשלוט על עצמו, אתה בעל הבית על עצמך, מה פה שהמחשבות עולות, בא לי, אמרתי, לא שלטתי בעצמי, אתה בעל הבית על עצמך, אתה אמור לשלוט בעצמך, מה לומר, מה לא לומר, איך להתנהל. אפילו בחינוך ילדים, כשהאדם שולט בדיבורו, יודע איך לדבר עם הילדים, איך לבנות אותם, הם גדלים עם שמחת חיים, איך לומר את הביקורת, להתחיל בדברי שבח. בכלל, כלל גדול, יש הרבה ילדים שגדלים בהרגשה שההורים לא מרשים להם כלום. כך הילד אומר, אף פעם אתם לא מרשים לי שום דבר. וההורים לא מבינים, למה הוא חושב כך? הרבה תלוי בניסוח. יש הבדל איך מדברים. שמתי לב
שהשיטה של הרב עובדיה יוסף בשיעורי ההלכה הייתה שונה מהרבה רבנים אחרים. לא כולם, אבל יש. יש רב, אתה בא לשיעור, הוא אומר לך בשבת אסור לעשות כך וכך, ואסור ואסור ואסור. ואם קורה כך וכך, מותר. כלומר, הוא אומר לך מה אסור, ובאיזה תנאים כן מותר. הרב עובדיה יוסף היה מדבר הפוך. מותר לעשות כך וכך. במקרה כזה וכזה, אסור. צריך מזה ללמוד גם איך לדבר עם הילדים. ילד בא מבקש משהו, במקום לומר לו, לא, אני לא מרשה. רק אם תעשה כך וכך אני מסכים, תגיד הפוך. אין בעיה, אני מסכים. אבל בתנאי שיהיה כך וכך. יש הבדל גדול בניסוח. אם ילד שומע מיד את הסירוב, ואחר כך בא התנאי באיזה אופן כן, מה נשאר לו בזיכרון? אבא לא מרשה לי כלום. אבל אם הגישה של האבא, אני מרשה לך, רק יש תנאים. בתנאי שכך וכך, בסדר, תעשה, למה לא? אז הוא יודע, אבא אוהב אותי, אמא אוהבת אותי, רוצים שיהיה לי טוב. מוות וחיים ביד לשון. אם ליצור אווירה של נעימות וקרבה, או חס ושלום אווירה של מתח ולחץ. אנחנו נתקדם עוד קצת בפרשה, יש עוד נושא שכדאי ללמוד אותו. מספר את התורה כך. ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד עצום מאוד. ויראו את ארץ יעזר ואת ארץ גלעד, והנה המקום מקום מקנה. ויבואו בני גד ובני ראובן, ויאמרו אל משה ואל אלעזר הכהן, אהרון כבר נפטר, אז אלעזר הוא הכהן הגדול, ונשיאי העדה, ואני קצת מדלג על הפסוקים, והם מבקשים, יותן את הארץ הזאת לעבדיך לאחוזה, אל תעבירנו את הירדן. יש נהר הירדן, צריכים לעבור אותו להיכנס לארץ ישראל, אומרים פה, כבשנו את ארץ סיחון, מלך האמורי, את הארץ של אוג מלך הבשן, יש כאן מראה, יש לנו הרבה כבשים, צון, זה טוב, אנחנו רוצים להישאר פה. ויאמר משה לבני גד ולבני ראובן. כדאי לשים לב שמי שמוזכר כאן כעת הם רק בני גד ובני ראובן, לא מוזכר שבט נוסף. ויאמר משה לבני גד ולבני ראובן, האחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה? ולמה תניעון את לב בני ישראל מעבור אל הארץ אשר נתן להם השם? נוזף בהם, אתם מורידים את המורל של כולם. כולם בדרך לארץ ישראל ואתם פתאום רואים נשארים כאן. כה עשו אבותיכם בשולחי אותם מקדש ברנע, מספר להם על המרגלים, איך בלבלו את כולם, פסוקים ארוכים, ויחר אף השם בישראל, ויניהם במדבר 40 שנה, והנה קמתם תחת אבותיכם תרבות אנשים חטאים, נוזף בהם במילים קשות, לספות עוד על חרון אף השם אל ישראל, זה לא בסדר, איזו בקשה יש לכם? ויגשו אליו ויאמרו, גדרות צאן נבנה למקננו פה וערים לטפנו, ואנחנו נחלץ חושים לפני בני ישראל, עד אשר הם אביאונו אל מקומם. אומרים לו, בסדר, מקבלים את, אנחנו נצא ראשונים להילחם, אנחנו לא מתכוונים להרפות אף אחד, רק תן לנו רשות לבנות כאן גדרות צאן נבנה למקננו. חשוב לשים לב לסדר של הדברים, מה הם אומרים? ויגשו אליו ויאמרו, גדרות צאן נבנה למקננו פה, וערים לטפנו. מקדימים את הצאן לילדים. ויאמר עליהם משה, אם תעשון את הדבר הזה, אם תחלצו לפני השם למלחמה, ועבר לכם כל חלוץ את הירדן לפני השם, עד הורישו את אויביו מפניו, בנו לכם ערים לטפיכם וגדרות לצונאיכם, והיוצא מפיכם תעשו. במקום שמשה רבנו יגיד להם, טוב, בסדר, מספיק שתי מילים. הוא חשב שהם רוצים להישאר כאן. והם אומרים לו שאנחנו נבוא ראשונים, רק נבנה גדרות צאן, כלומר מכלאות לצאן, וערים לילדים, ואנחנו עולים לארץ ישראל, נהיה ראשונים. מה היה צריך משה לענות להם? בסדר, מילה אחת. אבל רואים שמשה בתשובה, התורה הרי מדייקת בכל מילה. הוא אומר להם, אם תעשון את הדבר הזה, אם תעשו את מה שאני אומר, לא בדיוק כמו שאמרתם, ובתשובה הוא משפץ להם את מה שהם אמרו, עבורנו יש כאן מוסר השכל גדול. ראשית, מה הוא אומר להם? אם תחלצו לפני השם למלחמה, מה השתנה ממה שהם אמרו? מה הם אמרו? ואנחנו נחלץ חושים לפני בני ישראל, שכחו את הקדוש ברוך הוא. אומר להם משה, אם תחלצו לפני השם למלחמה. מה זה ואנחנו נחלץ חושים? כאילו אנחנו, יש בזה נימה של כוחי ועוצם ידי. תמיד תזכירו שם שמיים, הוא אומר להם. אנחנו בעזרת השם נלך ונעשה. לכן הוא מכניס בתשובה, אם תחלצו לפני השם. ועבר לכם כל חלוץ את הירדן לפני השם, שוב מדגיש להם, ששם שמיים תמיד טוב לדבר בעזרת השם, אם ירצה השם, תמיד להכניס את הקדוש ברוך הוא בתמונה.
ואז הוא אומר שאם כך אז בסדר, ואז בנו לכם ערים לטפיכם וגדרות לצונאיכם. הפך את הסדר. מה הם אמרו? גדרות צון נבנה למקננו פה וערים לטפינו. משה אומר להם לא, לא כך. בנו לכם ערים לטפיכם וגדרות לצונאיכם. קודם כל תדאגו לילדים, אחר כך לרכוש. אבל בואו נשאל שאלה. כאן בעצם יש, אולי נקרא כאן את לשון המדרש, רש"י מביא את המדרש בקצרה, אבל נקרא את המדרש במלואו. לב חכם לימינו זה משה. יש פסוק ששלמה המלך אומר, לב חכם לימינו ולב כסיל לשמאלו. לב חכם לימינו זה משה, ולב כסיל לשמאלו אלו בני ראובן ובני גד שעשו את העיקר תפל ואת התפל עיקר. שחיבבו את ממונם יותר מן הנפשות, יש עליהם ביקורת, חיבבו את ממונם יותר מהנפשות. שהם אומרים למשה, גדרות צון נבנה למקננו פה וערים לטפינו, אמר להם משה, אינה כלום, כלומר זה לא בסדר, אלא עשו את העיקר עיקר. תחילה בנו לכם ערים לטפיכם, ואחר כך וגדרות לצונאיכם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, ממשיך המדרש ואומר, אתם חיבבתם את מקניכם יותר מן הנפשות, חייכם אין בו ברכה. לא יהיה להם ברכה בכסף שלהם. גם רואים כאן שאדם שמשקיע בחינוך הילדים, הקדוש ברוך הוא גם נותן לו ברכה בכסף. אבל אם הוא מעדיף את הכסף על פני הילדים, אז אין לו ברכה בכסף. זה גם דבר מעניין שכתוב כאן בדברי חז"ל. אבל נשאל שאלה, וכי באמת בני גד ובני ראובן, הכסף עניין אותם יותר מהילדים? כל אבא שתשאל אותו, מה יותר חשוב לך, הילדים או הכסף? כולם יענו הילדים, מה השאלה? אז מה זה שחיבבו את הכסף יותר מהילדים? אבל לפעמים אנשים לא שמים לב שבלי להרגיש הם מתנהגים כאילו שהכסף חשוב יותר מהילדים, ובמציאות זה מה שקורה. כי מה הייתה התחושה של בני גד ובני ראובן? מה הם אמרו? גדרות צאן נבנה למקננו וערים לטפינו. הם הרגישו, הילדים יכולים להסתדר. קודם כל צריך לבנות מכלאות, זה גם הרבה יותר מהר מאשר לבנות בתים. אז אנחנו נבנה קודם כל לצאן. הילדים בינתיים יהיו באוהלים עם האישה, יסתדרו. לא יקרה כלום, הם לא ראו שיש בזה איזה פגיעה בילדים. הם לא הבינו שאני פה מעדיף כסף על פני הילדים. אומר להם משה רבנו, נכון שאתם לא מתכוונים, אבל תשימו לב מה המסר שאתם מעבירים לילדים. כשהילדים רואים שאבא קודם כל הולך לבנות לצון ולבקר, ורק אחר כך הוא דואג למשפחה, יש כאן פגיעה בחינוך של הילדים. הם לומדים סדר עדיפויות שגוי, סדר עדיפויות מעוות. הם צריכים לראות שאתם קודם כל בונים לילדים ו... אחר כך לבני המשפחה, ואחר כך לצון ולבקר, לכל הרכוש שלכם. לכן, יש דבר מעניין, אומרים בפדיון הבן, מי ששם לב, יש שאלה שנראית מאוד מוזרה שהכהן שואל את אבי הבן. כשההורים שניהם ישראלים, לא האמא ולא האבא, לא כהנים ולא לויים. אם האמא היא בת כהן או בת לוי, אין פדיון הבן. אבל אם שניהם ישראלים מההורים, ונולד בן בכור, לאחר 30 יום יש מצווה מהתורה לקיים מצוות פדיון הבן. והכהן שואל את האישה, האם ילדת בן אחר לפניו, אולי איפלת? והיא אומרת לו, לא ילדתי לפניו ולא איפלתי. עובר לאבא. הוא שואל אותו בארמית, במה היא בעית פה? במה אתה מעוניין יותר? בבנך בחורך, או בחמש סלעים, זה חמש מטבעות של כסף, דים חייבת לפדות בהם. במילים אחרות שואל אותו, מה אתה מעדיף, את הילד או את הכסף? איזו שאלה מוזרה זו. ודאי שהוא יגיד לו, מה אנחנו מצפים שהוא יענה לו? בשביל מה אתה שואל את זה בכלל? אבל יש בזה מסר גדול לאבא, נולד לך עכשיו בן ראשון, תזכור את השאלה הזו לכל החיים, כלפי כל הילדים. תמיד תשאל את עצמך, מה עדיף לי יותר, הכסף או הילדים? כי לפעמים מרוב שהוא משקיע בכסף, הוא מזניח את הילדים, ואז הילדים חלילה יורדים ומדרדרים, והוא נזכר כשכבר מאוחר. כמה ילדים גדלים בתחושה שכאילו אין להם הורים. אף על פי שהיום האבות עובדים קשה, האימהות עובדים קשה, כך בדרך כלל, אימהות גם עובדות קשה, לא קל. וכשהיא חוזרת מהעבודה, אז יש לה איזה מכשיר כזה, מסך,
שזה הבייביסיטר של הילד, בוא כך, מכניסה לו איזה משהו, רק תראה, או ליד האינטרנט, ויש לה את השקט שלה במטבח. זו טעות. ילד צריך לראות שהוא יקר להורים, שהם אוהבים אותו, שהוא חשוב להם יותר מכל דבר אחר. במאור פנים, ביחס, בגישה, יש המון דרכים איך להעביר מסר לילדים שהם חשובים יותר מכל דבר אחר. זה אפילו, אני מדבר רק מההיבט הזה, מלבד כל הקלקולים שיש היום בטלוויזיה, באינטרנט, הרשתות החברתיות, יש ילדים בתי ספר יסודיים שהתאבדו רק בגלל התעללות של חברים דרך הרשתות החברתיות. והעולם אדיש, צריך לצעוק על הדבר הזה, להרעיש על העולם, על הדבר הזה. אף אחד לא יכול לדעת מי יהיה הקורבן הבא. וההורים אפילו לא יודעים. לא יודעים שהילד שלהם כל כך סובל בבית הספר, הכריזו עליו חרם, לועגים לו ברשתות החברתיות, משמיצים אותו, משפילים אותו, עד שהוא קץ בחייו. אני מניח שהציבור מכיר סיפורים לא פשוטים, שמדי פעם צפים ועולים לתקשורת בכל רעש גדול לאיזה חצי שעה, ואחר כך כולם עוברים לסדר היום. עד הקורבן הבא. כל הורה צריך להיות אחראי. יש היום מי שצריך את האינטרנט בבית, לפחות עם חסימות, שלא יוכלו להיכנס לכל מקום שרוצים. יש גם עכשיו יהודי יקר בארצות הברית שבנה רשת חברתית שכולה על טהרת הקודש. הוא קרא לרשת הזו זה לזה. באנגלית זה רק ארבע אותיות. זה ZLAZ. ארבע אותיות, קל לזכור אותן. ZLAZ.net. רשת חברתית שאם באמת היא תצליח ו... כל הצעירים והצעירות התחברו לרשת הזו, היא רשת על טהרת הקודש, עם מסרים של דרך ארץ, של התנהגות, של תרבות, זה טוב לכל הגילאים, לילדים, למבוגרים, לצעירים, לסטודנטים, סטודנטיות, לכולם זה טוב. הוא עושה גם על ביקש ממני, מאוד מרצים אחרים, ביקש לעשות דפים על שמנו, שהוא לוקח חומרים מכל אחד, הוא לוקח מהספרים, מכל מרצה לוקח מהספרים, מהשיעורים שלו, והוא מכניס שזה יהיה נטו, כאילו שהמרצה מנהל את אותו הדף, הוא רוצה גם להגיע למצב ששאלות שיגיעו דרך הרשת הזו יעביר לאותו מרצה, שאיפות שלו מאוד מאוד גדולות, וכדאי לפרסם את זה, את הרשת החברתית הזו, שכמה שיותר אנשים בכל הגילאים יכירו את העניין הזה. אבל לשמור על הילדים שלנו שחס ושלום לא יחשפו לדברים לא טובים. הילד גם קולט מה באמת חשוב להורים ומה סדר העדיפויות. קראתי ראיון עם תאצ'ר, שהייתה ראש ממשלת אנגליה, הרעיון האחרון שעשו איתה לפני, אני חושב שזה האחרון, לפני שהיא נפטרה, הציבור זוכר אותה. קראו לה גברת הברזל של בריטניה, הייתה אישה מאוד חזקה. ארגנטינה קצת יצאה נגד אנגליה, שלחה צי של אוניות מלחמה, ובשביל יהיה פוקלנד, מי שזוכר אז, איזה מלחמה עשתה כדי, משום הכבוד הבריטי שחס ושלום לא ייפול שערה מראשו ארצה. הייתה גברת ברזל. ברעיון האחרון שהיא נתנה, כך למיטב ידיעתי זה הרעיון האחרון, היא אומרת למראיין, אני מתחרטת על היום שנכנסתי לפוליטיקה. הוא אומר לה, אבל את היית ראש ממשלה מבין הנערצות ביותר בהיסטוריה של אנגליה. היא אומרת לו, נכון, אבל הפסדתי את הילדים שלי. היום כשאני מדברת איתם, הם רואים אותי כאישה זרה. הם לא מכירים אותי בכלל. הם היו אצל מטפלות, היו עברו, נכון, היה להם כסף, היה להם רכוש, היה להם הכל, אבל אמא לא הייתה להם. והיום, כשהיא כבר מבוגרת, היא אומרת שהיא מצטערת בכלל שהיא נכנסת באותו זמן, כשהיא נבחרה להיות ראש ממשלה, היא חגגה. אבל תמיד צריך לזכור, גם כשמתקדמים בכל מיני עניינים, לזכור את הילדים. כשילדים רואים אצל ההורים סדר עדיפויות, מה באמת חשוב להם בחיים. אם הילדים רואים שכשאימא מספרת לאבא, על מעשה חסד של השכנה, והעיניים בורקות, איך היא מתפעלת, איך השכנה הזו כל כך מטפלת בהורים שלה יפה. האבא מדבר עם האמא על שיעור תורה שעכשיו הוא חזר, איזה שיעור יפה היה, כמה החכמתי בשיעור. מה המסר שהילד מקבל? שחסד זה עניין גדול בחיים, ששיעור תורה זה עניין גדול בחיים. אבל אם הוא רואה את האבא מספר לאמא בעיניים בורקות, שמעת על השכנה מקומה שלישית, היא ובעלה היו בטיול 10 ימים בתאילנד, רחבו על פילים וקפצו מצוקים והשתגעו, והוא כולו מקנה ומתרגש איפה הם היו ושהוא ואשתו לא יכולים להרשות לעצמם, ושתיהם יושבים על הרצפה ועושים קינות על נערות בבל, שם ישבנו גם בכינו, למה לא היינו בתאילנד? אז מה הילד הזה לומד? מהגיל הרך הוא כבר מחכה מתי יהיה בתאילנד.
הילדים מאוד מעתיקים את מה שחשוב להורים. אם רואים שאבא אומר לאמא, איזה כיף שיש שבת, כמה מסכנים אלה שלא יודעים מה זה שבת ונוסעים בשבת, ולא יודעים איזה יופי זה כשאין נסיעות ואין טלפונים ויושבים ליד השולחן ברוגע, בשלווה, שירים, תראי איזה יופי, איזה שבת יש לנו, כמה מסכנים אחרים שאין להם. הילדים שומעים את זה, אוהבים את השבת, שבת נהיית מתוקה בעיניהם. כך כל עניין ועניין הילד קולט לעצמו. נסיים במעשה שהיה. אחד מגדולי רבני אשכנז, הרדב"ז, לא הרדב"ז, רבי דוד בן זמרה, שהיה מחכמי ספרד, הוא עלה לצפת לקראת סוף ימיו. כשהיה כבר זקן, רצה להיפטר בארץ, עזב את הקהילה ועלה לארץ. יום אחד ראו אותו צועד ביום מושלג בצפת, כשיורדים שלגים וקור, והוא לבוש במעיל, זקן מאוד, ישיש, והולך לאט לאט עם המקל בשלג. אז ניגש אליו אדם שמכיר אותו, גם הוא בדרך לבית הכנסת, מלווה אותו לתפילת שחרית. אבל הוא רואה אותו צועד ועיניו זולגות דמעות. הולך ובוכה. שאל אותו, כבוד הרב, קרה משהו? מה, אולי התבשר שמישהו נפטר לו? אדם בוכה, רואה. אמר לו, לא קרה כלום. אז למה כבודו בוכה? אמר לו, אספר לך. היום בבוקר כשקמתי ראיתי את כל השלגים ואני אדם זקן, עלתה בדעתי מחשבה, אולי היום נוותר על תפילה בבית כנסת ונתפלל בבית. נצאת בשלג הזה, בקור הזה, בגיל שלי, זה לא קל. ואז נזכרתי, הוא אומר, כשהייתי ילד, והייתי לומד אצל המלמד בתלמוד תורה, אז היו קוראים לזה, גם היום יש תלמודי תורה, קוראים להם בשם חיידר בהגייה אשכנזית. כלומר, זה חדר שהיו הולכים הצעירים, הנערים, ילדים קטנים, גילאי 5, 8, 10, לפני בר מצווה, היו הולכים ללמוד אצל המלמד תורה. וכל הורה היה משלם, לא היה אז משרד החינוך. כל הורה היה משלם, המלמד עצמו היה עני, מקבל כמה פרוטות, אבל לפי מספר התלמידים זה הפרנסה שלו. ויש גבול כמה תלמידים יכול לקבל בכיתה, אז לא היו לוקחים גם 40 כמו היום. על פי ההלכה, כתוב בשולחן ערוך, אסור שיהיו בכיתה יותר מ-25 תלמידים. מחאת הסרדינים, יש לה אישור הלכתי. 25 תלמידים בכיתה, כך על פי ההלכה. כתוב בשולחן ערוך. יותר מזה, צריך שיהיה עוזר למלמד. זאת אומרת, המורה צריך גם עוזר לצידו. כך על פי ההלכה. על כל פנים, זה הפרנסה שלו. אבל הוא אומר שהוריו היו עניים מרודים, ויחרו חצי שנה תשלום למלמד. יום אחד, הוא אומר, הוא חזר עם פתק מהמלמד להורים, והיה כתוב שם, אם לא תשלמו עד סוף שבוע הבא, בכאב לב אני נאלץ להוציא את הילד שלכם, להכניס ילד אחר, שילדים ממתינים, אבל אין לי אוכל לילדים, למשפחה. אני חייב את הכסף הזה. הוא אומר, ראיתי איך אבא ואמא בצער, גם אני הייתי בצער, אני רוצה ללמוד. בערב כשנכנסתי לישון, שמעתי את השיחה של אבא ואמא בחדר הסמוך. והם דנו מה עושים, איפה נביא כסף, לשלם למלמד שהילד ילמד תורה. ואז האבא סיפר לאמא שהוא ראה פתק בבית הכנסת שהגביר של העיירה מחתן את ביתו, הוא בנה להם בית, והוא צריך לבנים שמהם בונים את התנור, היה תנור של לבנים, האח הזה שנמצא בקיר, ועד שיביאו לבנים, בגלל השלגים וכל הקור שהיה שם באירופה הקרה, זה ייקח כמה חודשים, אבל הוא מחתן את ביתו בשבועות הקרובים. אז הוא אמר שהוא מוכן לשלם פי כמה לאדם שיהיה מוכן לפרק את תנור הלבנים מהבית ולתת. והם עשו חשבון שאם הם ימכרו וישלמו, יוכלו לממן לימוד, שכר לימוד של שנה שלמה של הילד. גם מה שהם חייבים, גם על העתיד. והם דנו ביניהם והחליטו לפרק. פרקו את התנור ומכרו, אומר, אני המשכתי ללמוד, וכל החורף רעדנו מקור בבית, לא היה תנור בבית, רעדנו מקור, התקרבלנו עם שמיכות, שלג בחוץ. למה? כדי שאני אלמד תורה. הוא אומר, היום, כשקמתי ועלתה לי מחשבה בראש, אולי נוותר על תפילה בבית כנסת, כי קר היום, יש שלג. הוא אומר, נזכרתי במסירות נפש של אבא ואמא, שהיו מוכנים חורף שלם לרעוד מקור, העיקר שאני אלמד תורה. ואז צעקתי על עצמי, אתה לא מתבייש? איזו מסירות נפש הייתה, ואתה בשביל קצת שלג לא רוצה ללכת לבית כנסת? הוא אומר, לכן אני בוכה. איך בכלל עלתה בדעתי מחשבה שהיום אני לא הולך להתפעל בבית כנסת בגלל השלג? הסיפור הזה מראה עד כמה
שהורים מראים דוגמה אישית לילדים, זה נכנס להם בנשמה. גם כשהוא יהיה בגיל 90, הוא יזכור עדיין את המסרים ואת הערכים שהוא קיבל בגיל הרך. נסיים בברכה לכל הציבור שנמצא איתנו כאן, לכל הציבור שצופה בכל מקום, שהשם ממלא משאלות לב כולם לטובה ולברכה, שיזכו כולם לראות נחת מכל יוצא חלציהם, שהדברי תורה יהיה גם להצלחת כל הבחורים והבחורות, שיזכו להקים בתים נאמנים בישראל, לשמירת חיילי ישראל, שנזכה לגאולה שלמה לחודש טוב, אמן ואמן.